הנקודה האחרונה שדיברנו בה, התחלנו לדבר על עצב ומקרה. אתם זוכרים, אמרנו שכל דבר שהוא מקרה אצלך, כל דבר שהוא במקרה אצלך, אוטומטית כל ההתחברות היא במקרה. וכשההתחברות היא במקרה, ממילא אתה לא תוכל לחוש בו שום טעם אמת. אם אתם זוכרים. כלומר, ראינו את זה בסוף דף, עמוד א' בספר. רואים שם את השורה האחרונה, כיוון שיסוד, שתי שורות לפני הסוף, כיוון שיסוד התפילה להביא לדובקה בו, ומה זאת אומרת בחי עולמים, ברוך הוא, שמבלעדיה אי אפשר לקיים זאת. הרי שהמקריות פוסלת בה, המקרה הוא עצמו פוסל את הנקודה, הוא עצמו מרחיק אותך מהדבר. כלומר, השאלה היא אם התפילה שלך, תראו רגע, בואו נקרא עד הסוף. כיוון שההידבקות היא בבחינת עצם, היא בחינה עצמית, והמקרה הוא פירוד. ואם אינו כדאי להקדיש לתפילה עתים וזמנים, הרי הוא עבורו עניין של מקרה. בואו נסביר. כלומר, כל דבר שבמקרה תפס אותך, אז הוא לא שייך אליך. הוא לא אתה, הוא לא עצמי לך, הוא מקרה. הוא מקרה. ובמקרה עכשיו אני עומד בתפילה. ובמקרה עכשיו אני עושה דברים אחרים. כלומר, מכיוון שזה מקרה לך, אז אוטומטית גם נקודת התפילה שלך היא מקרית. כלומר, כדי שמשהו יהיה באמת בנקודת חייו של האדם, הוא צריך להיות קבוע. זה מה שכותב הרמב״ם, שלימוד תורה על אותו עיקרון. ותפילה צריך להיות בצורה קבועה. מה זאת אומרת קבועה? עכשיו אנחנו מבינים שבעולם הזה אנחנו משחקים על שתי מישורים. מישור אחד צריך להיות המישור הקבוע, מישור שני צריך להיות המישור התזזיתי, כלומר האינסופי, התנועה. זוכרים? מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות קבוע ונד? העולם לא יודע. העולם היום מרגיש שכדי להיות חופשי, מה אתה צריך להיות? אינסופי, לא מוגבל, אינסופי. ככה מצרים אינסוף, לא? אינסופי, לא מוגבל. מה זאת אומרת להיות, תעזרו לו שם הסכם, מה זאת אומרת להיות אינסופי, לא מוגבל? כלומר, תסביר, במילים אחרות? כלומר, לא להתחתן, כי להתחתן זה כלא, לא? לא להתחייב, נכון, לא להתחתן, לא להתחייב, לא להיות חייב, הכל! ואז האדם אומר לך, לא רוצה, חיתנתי זוג, מהגדוד שלי. אז נראה לי סיפרתי לכם את זה. אז אתה שומע, שבתי זה כבר לפני שבועיים באיזה חתונה, וזה כל כך זעזע אותי, שמובילים את החתן ואת הכלה, אתה שומע, אם זה טוב ואם זה רע, אתה לא מכיר את השאלה? אין בדרך חזרה, אין בדרך חזרה. ככה כולם שרים. עכשיו, פעם ראיתי את זה בחתונה חילונית שמה. עכשיו לא, זה רק ההתחלה. עכשיו ראיתי חתונה כזאת, עכשיו אני בא לחתן, אצלהם אתה עושה את הכל מראש, החתן והכלה באים ביחד, אין חדר, לא משנה, בסדר, זו חתונה טובה, אבל... אני מסביר. אני מגיע, אז החתן, החבר'ה שם בשביל הבדיחה, נכון, בשביל הבדיחה, קשרו לו את הידיים, מושכים אותו עם חוט ככה. כאילו, מה אתם צוחקים? זה מה זה? כל החתונה, כולם מבסוטים. תביא לו כאולה. נזכה, ואז שאני לא, אם זה טוב, אם זה רע. מה אתם צוחקים? אל תיקחו לי רעיונות מפה עכשיו. אבל עכשיו אתם מבינים מה עומק התפיסה? איך אתם צוחקים? אני משתגע, זה תחתונה. וזה בשביל החבר'ה, זה בשביל הצחוק, אם אתה יודע, אז אחד עושה לי שם בשביל הצחוק, אמרתי לו, תעיף את זה. תעיף את זה מיד, אבל. תעיף את זה מיד, הוא אומר לי, לא, לא, צוחקים. אמרתי לו, אני הולך, אני לא מחתן אותך. תעיף את זה מיד. לך, תן יד ותתחיל ללך, מה זה? אני לא מחתן אותך. אומר לי, לא, החבר'ה, צחוקים, וזה אמרתי לו, תוריד את זה, החבר'ה לא מוצאים את הדבר הזה. לא, הם סגרו לו את זה, זה משהו ככה. והם יפסו הפקה שלמה, להראות איך זה ואיך זה. אתם יודעים מה עומד בעומק? כי באמת חתונה זה כלא, ועכשיו אתה לא יכול. ומה עושים במסיבת רווקים לפני החתונה? לא? מה עושים במסיבת רווקות? מה, סופרים פרחים? מה עושים? לא. כי מה התרבות אומרת? ידידי, אתה הולך להתחתן, חלי עלה, אכלת אותה בו, מסיבת רווקים, להביא לך את כל הבנות שבעולם. לא נשמע לכם עקום? מה? כי מה? כי עוד רגע אתה הולך להיכנס לכלא הזה של חיי הנישואים, ובונה הכל. כלומר, העולם רוצה להיות חופשי, הוא לא רוצה להיות מוגבל.
אז הוא לא רוצה להתחתן, הוא לא רוצה להתחייב, הוא לא רוצה כלום. הוא לא רוצה כלום. וואנס הוא מתחייב, הוא מרגיש בכלא. הוא לא יכול. עכשיו תבינו למה העולם היום דוחה את החתונה מאוד מאוד מאוחר. הוא לא מסוגל להגיע לחתונה, אבל שימו רגע את החתונה בצד. אמרנו, אז העולם רוצה להיות אינסופי. לא מוגבל. לא מוגבל. ולכן קשה לא להתפלל כי המילים קבועות והזמנים קבועים והכל פה. אומר לך פה הרב חרלק משהו מאוד עמוק. כשאתה מפחד להתחייב, וכל מה שאתה עושה, כל מה שאתה עושה זה מקרי, כי כרגע בא לך לעשות אותו, זה מיד שהוא באמת לא שייך לך. זה מיד שהוא לא אמיתי, כי הוא מקרה. במקרה עכשיו בא לי לעשות את זה, עכשיו בא לי לעשות את זה, עכשיו בא לי לעשות את זה. זה מקרה. אז אם ככה, הוא לא אמיתי. כי במקרה זה יצא ככה. במקרה זה יצא פה, במקרה זה יצא שם, במקרה זה יצא פה, במקרה שם. זה הכל מקרים בחיים. אם הכל מקרים, אז זה לא אמיתי, זה לא אתה. אז מה כן? אתה צריך שיהיה לך זמן קבוע ביום. עוד רגע נגיד, צריך שיהיה לך קביעות. אבל קביעות זה כלא. קביעות זה מחנק. קביעות זה לאבד את מי שאני. קביעות זה לחנוק את האישיות שלי, לא? עוד רגע נדבר על השילוב של שניהם. אמר לנו פה הרב חרלק, שכל דבר שאתה לא קובע אותו, הוא מקרי. כלומר, למה הגעת היום הביתה? במקרה חיפשתי מקום לישון. למה אתם צוחקים? למה אתה איתי? כי טוב עכשיו, נראה. למה אני פה? למה הגעתי הביתה? כי זה הבית שלי, לא הגעתי במקרה. הגעתי כי זה המקום שלי. כי זה שייך, בדיוק. כלומר, אז זה מעיד על המעלה. למה אתה עומד עכשיו בתפילה? מקרה. לא, לא, לא. יש שלוש פעמים ביום שאני פותח את היום בתפילה. אני מסיים את היום בתפילה. זה לא מקרה, זה עצמי, זה קבוע. זה מה שאומר לנו פה הרב חרלק, כל הקובע מקום לתפילתו. הוא מעיד בעצם שהקישור עם ריבונו של עולם הוא לא מקרי. הקישור עם ריבונו של עולם הוא לא מקרה שעכשיו זה יסתדר, אלא זה בעצם, זה עצמותי. לכן עיקר מצוות לימוד תורה, ברמב"ם יש שם פעמיים, הרמב"ם כותב שמצוות לימוד תורה היא כל היום וכל הלילה. שנאמר, והגית בו יומם ולילה. לכאורה, אין לאכול, אין לשתות, אין פה, אין שם. אחר כך אומר הרמב"ם, שאדם צריך לקבוע מקום לתפילה, מקום, זמנים קבועים ביום שהוא לומד בהם תורה, שנאמר, הגית בו יומם ולילה. אז מה זה ללמוד תורה כל היום וכל הלילה? כי כשאתה קובע זמן, ככה צריך תרץ, כשאתה קובע זמן לתפילה, אתה בעצם אומר מה העיקר ומה התפל. זוכרים את המשל עם הקופסה והאבנים, נכון? זוכרים, נכון? מה זאת אומרת? השאלה היא מה קבוע ביום. מה נקודת הקביעות של היום? אני אתן לכם דוגמה, נקודת הקביעות במכינה, שימו לב, הצהריים מתחילים במנחה. זה קבוע, אחרי זה יש סדר, אין סדר, יש שיעור, אין שיעור, יש שיעור שלי, של הרב זה, של הרב זה, של... זה לא משנה בכלל. 3:30 מנחה, אז מתחילים. לפעמים נשנה. טוב, מחר יהיה מנחה יותר מוכר בגלל הנטיות, מחר פה בסדר. מחר מנחה ב-4, לא? מה כתוב בחוץ? אין, לא כתוב בחוץ, לוז? ולהיום כתוב לוז? שערבית ב-8? אבל עוד פעם, אתם רואים, אז זה זז, זה לא משנה, אבל זה... זה משתנה סביב... בסדר, אבל העיקרון מתחיל. מתחילים את הערב בערבית. מתחילים את הבוקר, יש דברים קבועים. יש דברים קבועים, ערבית ב-8 היום. למה? כי מתוך זה אתה ממשיך. טוב, אז איך נעמוד על הקושייה הגדולה של העולם? איך אתה יכול להיות כל הזמן בהתחדשות, כל הזמן להיות חופשי, ועדיין להיות קבוע בזמן? זוכרים? אמרנו את זה, מה? כן, אבל זו תשובה ראשונה. שרק כשמתור זה שאתה קבוע בזמן, אתה חופשי באמת, הוא ידבר על זה בעוד עמוד. אבל דיברנו על זה בצד אחר. אמרנו שכל העולם הזה, זה הסוד שלו, שהאין סוף מופיע בכל סוף. שכל סוף הוא אין סופי שלם בפנים. זוכרים? כי כמה נקודות יש על הקו הזה? אין סוף. וכמה יש על זה? וכמה על זה אין סוף. אז זה יכול להיות. שבכולם יש אין סוף. אז דיברנו. זוכרים את זה, לא? כן, אין סוף אחד יותר. שבדיוק. כלומר, בכולם יש אין סוף. השאלה היא כמה חלוק נתת לאין סוף להופיע. כמה חלוק נתת לאין סוף להופיע. כלומר, בכל אחד יש אין סוף שמחיה אותו. ככל שאתה מגדיל את הכלי, אתה נותן לאין סוף יותר לחול בך. כלומר, אתה נהיה חירותי בתוך הכלי. נעמיק בזה עכשיו. זאת בדיוק הנקודה שעליה אני רוצה לברר, ולהתקדם. אבל ביררנו פה נקודה אחת. כל עוד אתה לא קובע מקום, אתה לא בעצם נותן לזה חשיבות. כי דבר שאתה קובע לו מקום, הבאת את חשיבותו. דבר חשוב, יש לו מקום קבוע. הוא העיקר.
כן, לדוגמה, שבת זה דבר קבוע, אבל אם יש יולדת, אז זז, פיקוח נפש, דוחה שבת. בגדול, שבת זה הדבר הקבוע, עכשיו יש זמן מנוחה. אם יש יולדת, אז כל המציאות משתנה, אבל יש עכשיו דבר קבוע אחר. זה היולדת. כלומר, כל פעם אנחנו חיים ככה, אבל יש את הדבר קבוע. וכל רגע תדע שאתה עושה את זה רק בשביל היולדת, כי אחרת יש שבת. בסדר? בואו נראה בפנים ואז נתקדם. כיוון שההידבקות היא בבחינת עוד עצם. כשאתה נדבק במשהו, כשאתה קובע משהו, אתה נדבק בו. כשאתה נדבק במשהו, אתה מעיד שהוא העיקר. שהוא העיקר. גם במכינה, כל אחד יודע מה הדבר החשוב לו פה ביום. יש אחד שיגיד שיעור בוקר אני לא מפסיד. זה העיקר. והוא צודק. יש אחד שיגיד שמדס אני לא מפסיד. כל יום ב-4 אחרי הצהריים אני הולך לרוץ. בסדר. רק שמת לב מה שמת אצלך כעצם. ומה משתנה. יש אחד שיגיד בעניין אישיות אני לא מפסיד. זה בסדר, הכל נכון. מה שמת כעיקר? מה שאתה שם כעיקר, יש כאלה שיגידו שאתה חברותה עם של גמרא בקיאות. זה, לא יודע, זה יכול להיות, זה משתנה. עכשיו, ככל שיש לך דברים קבועים, המשתנים זזים. המשתנים זזים. מעולם לא קבע איתי אדם פגישה בשעות מיוחדות ביום. יש שעות שאי אפשר לקבוע איתי פגישות ביום. אין, כן, משהו מיוחד. למה? בראשון, ב-7 בבוקר, אף אחד לא יכול לקבוע איתי פגישה ביום ראשון, 7 בבוקר, עד 9. זה שעה שאני לומד תורה, לא יעזור כלום, כל יום ראשון, בירושלים, אף אחד לא יקבע שם פגישה. ואלה אם כן, אמרתי לך ראש ממשלה, לא יודע, זה משהו ככה שנשנה את הלוז. למה? כי זה העיקר. זה העיקר, כרגע בזה לא ייגעו. ויהיה תיכונים, היה כמה פעמים תיכונים שרצו רק ב-8:30 בבוקר ביום ראשון, אז ויתרנו עליהם. אז לא נהיה שם. למה? כי זה לא, מה לעשות? יש דברים קבועים, ויש דברים משתנים. לעולם אף אחד לא יקבע משהו במשהו שאני לא יודע מה. שאני עכשיו צריך להיות עם אשתי. אני צריך לעזור, להיות שם. כל דבר נפלא, חכה לעוד שעה, אם כן זה מישהו שעוד רגע הולך לקפוץ מהגג, אז נבוא, נשים מזרון למטה, אני יכול... זה לא, בסדר. זה לא... יש את הקבוע ויש את המשתנה. כי הקבוע מעיד על החיבור הפנימי שלך. מעיד על הנקודה העצמית. מיד אנחנו נגיע לפה, האם התפילה היא מקרית או קבועה? אם אתה מתכונן לתפילה. אם אתה מתרכז. יש לי שעון מצלצל, היה לי, עכשיו אין לי את זה בזה. שעון מצלצל לי כל פעם 5 דקות לפני התפילה. למה? עצור את עיסוקיך, שב 2 דקות עם עצמך, שתוכל לבוא לתפילה מוכן. אתה מיד מתיישב עם עצמך ואתה מתחיל לסדר דברים, מתחיל פה, מתחיל שם, מתחיל רגע, רגע, עצור, עצור. זאת לא המגמה. המגמה הייתה לשבת ולחשוב רגע לפני התפילה. בימים שהייתי מצליח, הייתי מתיישב במקום, אני לא תמיד מצליח. לא, כי הראש מתחיל, אמרתי, בני מחשבה טובה, זה לעבוד על המחשבה. שהמחשבה כל תשלוט במחשבה. הייתי יושב עם סידור ומסתכל על המילים של התפילה. זה מדהים. שוב פעם תעברו על המילים של 18 לא בזמן התפילה. סתם, אתם מכירים אותם, נכון? אני יודע שאתם מכירים אותם. תעברו עליהם שוב. סתם, זה מדהים. אתה עובר, שם לך פה איזה קו מתחת לאיזה מילה. עוד איזה קו. אחרי שאתה מתפלל, כל התפילה היא אחרת. סתם, תעמוד, שב, תחזיק סידור, לא קורה כלום. שימו לב, לפעמים כשאני מתפלל מוקדם, ואני בא לדבר פה אחרי שחרית, יש לי כמה דקות, אני יושב, פותח סידור, מסתכל על השריר, מסתכל על איזה תפילה. סתם מסתכל. אתה עוד לא פתח טוב שום פירוש, אתה מסתכל על המילים. כי פעם ראשונה שאתה מסתכל על המילים ואתה לא בריצה. אתה מסתכל על המילים. אוטומטית כל התפילה מתופסת מקום אחר. פתאום תגלו שוואי, כבר הרבה זמן לא שמתי לב שמה אני אומר בתחזנה עינינו ושובך לציון ברחמים. הרבה זמן לא שמתי לב על המילים שלי יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו. מה זה עליות? זה קורה גם עלייה. יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו ופקדוננו וזיכרונו אבותינו וזיכרונו מה שאומר נביא וזיכרונו שלום קודשך וזיכרונו כל עמך בית ישראל לפניך. מעשי כל עמך ישראל. שימו לב, המשיח לפניכם. טוב, צריך להרבה, אבל פתאום כל מילה אתה מסתכל עליה בגובה אחר. סתם אמרתי לשבת, 5 דקות לפני תפילה, מסידור. כי הולכים לפני הדבר הקבוע, חשוב, לא? עשה לי הרבה פעמים לפני שהלכתי להרצות את דבריי לפני פורום חשוב, הייתי כמה דקות לפני עוצר, מסתכל שוב על המילים. מסתכל שוב על העקרונות שאני רוצה לדבר, מסדר אותם עוד פעם בראש. עכשיו עומד לדבר, עומד להרצות, עומד להתפלל. זו אותה נקודה. זה בדיוק אותה נקודה. בטח ובטח שאתה עומד לפני תפילה. כמו שנגיד את כל המשלים, האדם היה עומד לפני מלך גדול, רם וניסה, אין ספק שהוא היה מסדר את תפילתו. רק אנחנו
מה שנקרא זורמים, מה שנקרא מקרה. ומקרה זה פירוד, כי אנחנו במקרה פה ביחד. אין בינינו משהו עצמי, זה במקרה! אז פלא שכל התפילות שלך הם מקרה אחד גדול ואתה לא חש כלום, אתה לא מרגיש כלום. אתה מגיע לזה בעצם או במקרה? במקרה. איך אתה חי את זה? טוב, כיוון שההידבקות היא בבחינת עצם והמקרה הוא פירוד, אם איננו כדאי להקדיש לתפילה עתים וזמנים, הרי הוא עבורו עניין של מקרה. לפי דעתי יש הרבה ספרים כאלה בספרייה, או שכבר הבאנו אותם. עמוד ב' מי מרום, חלק י' ג' של תפילה. יש הרבה ספרים כאלה בספרייה. הבאנו אותם. הבאתם אותם? צריך להיות מעל 10, מעל 15. הבאנו. בסדר? מי שלא מוזמן לצלם, ועוד יותר לקנות, יש את זה? במבצע? נגמר הדיון, יאללה. עוד לא נגמר המבצע? עד 50. איי, איי, איי. יש לכם פה מבצעים, חבל. טוב, נו. אני מזכיר לכם שהמבצעים זה בשבילכם, לא בשביל חברים שלכם. לא, כי אתם תראו, זה המחירים הכי זולים בעולם, אז זה רק לכם, אף אחד לא קונה לחברים. גם ככה מבחינה מסבסדת הכל. ואם אינו כדאי להקדיש לתפילה עתים וזמנים, הרי עבורו עניין של מקרה. עכשיו חוזר הרפרפ לשאלה שהוא שאל את עצמו. אתם זוכרים? אמנם, מהיכן נובע יסוד הקרירות הזה? מאיפה נוגע הבאת הקרירות הזאת בנפש שלאדם יש קור כלפי התפילה? יש לו שבלונות של תפילה, שהוא לא חי את התפילה בקומתה העליונה והנשגבה. איך תיתמם אש אהבת השם שבלב כל אחד ואחד מישראל, אם בוודאי יש לזה, סיבות רבות ופרטיות, בכל זאת ראוי לעמוד על שורשי המכשלה לקרירות בעבודת השם. והוא מחזק את השאלה, תראו. אמרתי, אני קורא מהר, אני עוצר לנקודות. אנחנו הולכים לגמור את הספר, אם לא הבנתי. כל דבר טוב הוא מועיל בעולם. יש אליו נטייה טבעית של כל נפש בישראל. כל דבר טוב יש לו נטייה. האדם טבעית מתרחק מאש. האדם טבעית מתרחק מדברים דוקרים, ומדברים קרים מאוד. הגוף טבעית דוחה כל דבר שלא מתאים לו. אין אדם שאכל סיגר, לקח סיגריה שבפעם הראשונה לא נגעל מזה. אחרי שהוא הרג את הגוף שלו, אז הוא כבר נהנה מסיגריות. אבל הגוף דוחה סיגריות. הגוף דוחה קוקה קולה. הילדות שלי, בפעם הראשונה שאתה נותן להם לשתות מיץ, אומרים לך, וואי, זה מתוק. אחרי כמה מיצים, אחרי כבר רוצות כל פעם מיץ. כנ"ל קוקה קולה. מי שותה קוקה קולה, אז מה טעים בזה? אתה מרגיל אותו, כבר לא יכול בלי הסוכר של הקוקה קולה. כלומר, הגוף מטבעו מתרחק מכל דבר שלא בריא לו. כנ"ל, דרך אגב, האדם במוסר שלו מתרחק מכל דבר שלא מתאים לו. מתרחק. הוא רואה חבר'ה צועקים, כללים, אוטומטית, זה לא נעים, הוא הולך. אחרי זה הוא מבין שכדי להיות איתם, להיות מקובל חברתית, הוא צריך להיות שם, אז הוא כבר הולך ופתאום הוא כבר לא מרגיש את הרוע הזה. כשאדם רואה שרבים מכות, אוטומטית הוא הולך הצידה. הוא כבר נהיה בהמה, הוא כבר נהנה, הוא מחפש את המכות, מחפש את האקשן. אדם שומע ילד בוכה, אוטומטית רחמיו זזים קצת. הוא נהיה כבר גס בזה, אז הוא כבר לא, ליבו גס בדברים האלה, זה כבר לא מעניין אותו, זה כבר לא מזיז לו. אתה רק מבין את השאלה, אבל מה? אתה בעצם כאילו אומר שאתה מתרחק מהדברים הרעים, ואז אתה אומר כאילו שהבן אדם, השאלה היא בעצם, למה אתה כאילו בן אדם קר לתפילה, אז כאילו אתה מגביר את השאלה. הוא מגביר את השאלה, אמרת. נכון. כי כל דבר טוב ומועיל בעולם, יש עליו נטייה טבעית של כל נפש בישראל. אלא שמה הנפש? היא כחומר שאפשר להטותו לכל אשר ירצו. בדיוק כמו הניקוטין שאמרנו עכשיו. כלומר, באמת, יש לך נטייה טובה לעזור לאנשים. יש לאדם נטייה טובה פנימית לעזור לאנשים. זוכרים את הדוגמה על האוטובוס? איפה סיפרתי את זה? באמונת איתנו או פה? עם הזקנה על האוטובוס. סיפרת על הפה. כן? זה אותו דבר, אתה מרגיש בטבעך שאתה רוצה לעזור. שירדת עם הילדים והערת לו, כן, זה אמונת איתנו היה. תארו לכם שאתה עולה לאוטובוס, במהירות, אני מספר את זה בדקה, אתה עולה לאוטובוס. עולה לאוטובוס, עייף, רעב, שלא יודע, צמא, חולה, כואב לך הראש, הכל, שם את הראש על החלון, נסיעה של שעתיים, שם את הראש, מתחיל לישון. והאוטובוס מלא, ועוד רגע עולה זקנה ממסלים, נכון? אמרנו, גיבנת, בהיריון, לא יודע, עם כל הדברים ביחד היא עולה. בסדר, עם סלים, עם הכל, הדבר הראשון שאתה אומר, למה היא קמה, למה היא פה? טוב, אבל אני לא ראיתי אותה בכלל, אם הייתי רואה אותה הייתי קם, אבל אני בכלל ישן, אם הייתי ער, הייתי פותח את העיניים, אבל אני ישן, אני לא שמתי לב שהיא עולה, ואז אתה פותח ככה את הזווית בעין, את הראייה, אתה ככה רואה אותה כבר,
אתה רואה שעוד אף אחד לא איזה אוטובוס, למה אף אחד לא קם? טוב, נו מה, אני אקום לה מפה, אני צעק לגברת בוי בוי, זה יבייש אותה בכלל, זה לא נעים. מה, היא צריך לבוא עד לפה, זה בכלל לא בסדר, זה בכלל פה, יש לך מיליון תירוצים להשתיק את המצפון. טוב, טוב, אם היא תגיע, אם אף אחד לא יקום עד שהיא תגיע לפה, אני אקום. טוב, היא בטח עוד רגע יורדת, היא לא עלתה עם כל כך הרבה סלים, ועוד תחנה ועוד תחנה, ואתה משהו בנפש, חוץ מגע, אם לא ראיתי, אם הייתי רואה, הייתי פותח את הייתי רואה, אבל אני גם לא ראיתי. אם הייתי רואה, הייתי קם, אני עוד לא ראיתי, אני בכלל ישן, אני ישן, אחרי ישן יכול לראות, ישן לא רואה. ואני גם אייב, וגם פה, ויש פה הרבה יותר צירים. יש לך כל כך הרבה תירוצים. ואז איכשהו העין נפתחת ככה, ואתה רואה שהסקנה כבר שני ספסלים ממך. איזה פרזיטים, ואף אחד לא קם, ואיזה פה, ואיזה שם, אתה יודע מה? אם היא תגיע פה ליד אני אקום, ואף אחד לא יקום אני אקום. אתה פותח בעין הבאה את העין הדוברות עומדת לידך, ומה זה האוטובוס הזה, אף אחד לא קם, מה זה פה, מה זה שם. ואז זה שלידך, קרב אומר לגבירתי בואי שבי, ועומד. עכשיו תראה מה אתה מרגיש. אם אתה מרגיש רע, למה אתה מרגיש רע? כי באמת הנפש טובה, ואתה רוצה לעשות דברים טובים, ובאותו רגע מספון מייצר, מייסר אותך. היי, ואם אתה מרגיש באותו רגע, ברוך השם, אפשר להמשיך לישון, אז אומר שאתה מושחת. אומר לנו הרב פרלאפ, יש לנפש נטייה לטוב. את הסיפור הזה אני אספר כל פעם. יש הרבה שמרגישים רע. יש חלק שאומרים לך, נו, ברוך השם, אפשר להמשיך לישון. היא יושבת, הוא קם, פרייר תורן, תודה, אני הולך לישון. למה אתם צוחקים? אתם צוחקים כי אתם נשמות טובות. מה שדיברתי פה על החדר אוכל זה בדיוק אותו דבר. כולם רצו, לא יודע כולם, הרבה רצו. יש אנשים שנגאלו, אמרתי לא כולם, תיקנתי, יש אנשים שנגאלו מזה, אבל אני בטוח שאחרי שדיברתי, יש כאלה שנגאלו ויש כאלה שאמרו אותו, יאללה, למה הוא מגזים עם כל זה? יאללה, מה הוא מגזים עם כל הסיפור הזה, אפשר לחשוב. זה בדיקה לאדם, איפה נפשו? אף אחד לא צריך לשתף מה עבר עליו. אבל מי שלא זועזע, זה אומר שמשהו לא תקין בנפש. מי שלא זועזע, דמקי נשמתו, משהו לא ישר בנפש. משהו עקום קצת. אומר הרב חרלאפ, לכל נשמה יש נטייה לטוב. אתה נולד עם נטייה לטוב, לחמלה, לרחמים, לבריאות גופנית, מה שאמרתי, עם הניקוטין, עם עוד כל מיני דברים, הקוקה קולה וכל הדברים האלה. אתה נולד עם נטייה לטוב. אתה יכול לשחוק אותה. זה בדיוק המשפט הבא. אלא שאיקח חומר שאפשר להטותו לכל אשר ירצו. רק גם קיימת נטייה טבעית לענווה. אותו דבר, תראו ילדים הם ביישנים. ראיתם, אתה אומר לילד, הוא מסמיק, הוא מתחבא מאחורי השמלה של אמא, הוא לא פה, הוא לא שם. תמיד הבא שלי, הוא אומר לה, תראי לי את הציור, לא, הוא לא יצא איזה, הוא לא פה, הוא לא שם. יש לו נטייה טבעית לענווה, לקבלה, לשמחה. עוד רגע תראה, שהוא ידבר פה, שאתה יכול כל דבר לשחוק. כמו שהיום, אתה מכיר פה כמה שמעשנים סיגריות, נכון? אולי לא פה, במקומות אחרים, אתה מכיר. אתה מכיר כמה אנשים שתותנים קוקה קולה ונהנים מזה. למרות שהגוף דחה את זה, הם הפכו את הגוף. היום הוא לא יכול בלי זה. כמו שאדם שלוקח סמים. פעם, פעמיים, שלוש, עשר, זה כלום. אחרי זה הוא כבר לא יכול בלי זה. אמרתי שהרב קוק באורות התשובה מדמה את זה, כאילו הצמחת פה עוד דבר. ועכשיו להתנתק מהניקוטין זה כמו לקרות יד. להתנתק מסמים זה כמו לקרות יד. כי הניקוטין נהיה פה עוד דבר בגוף. להתנתק מאלכוהול, למה אתה חושב שכל המחורים לא מצליחים לצאת מזה? אתה יודע מה זה להתנתק מעצלנות? האדם מרגיש שזה כאילו הוא קורט יד. אתה יודע מה קורה כשקורטים יד? כואב, בהתחלה עצובים. כי התרגלת לחיות עם הניקוטין. אתה כבר לא מסוגל בלי זה. התרגלת לחיות עם גאווה, התרגלת לחיות עם הכעס כלפי אחרים. ועכשיו לנתק את זה, בהתחלה אדם מרגיש רע. בהתחלה קשה לו, כי הוא הפך את טבעו. קוראים לזה טבע שני. מקום הטבע בראשיתי הטוב שלך, יצרת טבע שני. החיים יוצרים לך הרבה טבעים. כל הנקודה היא להיות כל הזמן, עוד רגע לדבר מה זה נקודת החופש, לא מחקנו את זה, נקודת החופש זה בדיוק הביטוי האחר. איך אתה נמצא כל הזמן בנקודת החופש האמיתית שלך. השלמה שלך, בסדר? יאללה. אז עכשיו הוא מדבר פה על ענווה, ואז הוא מבין מה קורה מתוך ענווה פסולה. תראו. רק גם קיימת, שורה שנייה שם בסוף, רק גם קיימת הנטייה הטבעית לענווה, אלא שאפשר ומהפכים אותה לענווה פסולה,
וממנה באים לידי גאווה שהיא תואבת השם. מה זה ענווה ומה זה ענווה פסולה? זה לימוד גדול פה עכשיו בפסקה הזאת, למרות שהיא לא קשורה כל כך לתפילה. מתוך זה היא תהיה קשורה לתפילה. אתם יודעים מה זה ענווה פסולה? אני לא שווה... מה? לא. זה גאווה. ענווה שקרית זה להגיד... לא, זה היה לי... לא, זה לא... אתה רוצה כבוד, נו, זו. אתה משחק אותה בשביל... אני אקרא לזה, יש דרכים של ענווה לקבל כבוד. אני רוצה להזמין לפה את הענב הגדול ביותר בעולם. מה לעשות? זה לא ענווה. ענווה שקרית זה להגיד, אני אקרא לזה לצמצם את עצמך. פסולה. ענווה פסולה. ענווה שקרית זה לא גאווה, זה ענווה. שפלות. עוד רגע תקשו לי, אבל הרב אומר לי עוד שפל. ושפל רוח מאוד מאוד, והמרמחל, ועוד רגע תקשו. קודם כל להבין מה הוא אומר פה. ענווה פסולה זה להגיד, אני לא שווה, זה לא מתאים לי, מי אני בכלל שיעשה את זה, אני לא מתאים להתקבל ליחידה הזאת, זה לא ענווה, זה ענווה פסולה. וענווה פסולה היא המקור לנפילה שפה, לא לכל הנפילות. היא המקור לנפילה פה, כי בענווה פסולה אתה בעצם, מגיע כיוון שזה להרוג את עצמך. היום בדימוי של כולנו, ענווה זה המקום שבו אתה חונק את הנפש. אדם ענב זה אדם חלוש יכולות, מסכן כזה, נייבך כזה, הוא כל היום, מי אני, למה אני, מוותר כל היום, כל הצולרים האלה שאתם מדמיינים אותם ככה, כן, אמרתי, נכון, דיברנו על שאתמול על הצולר, לא? אתה כל היום ככה, בהרגשת מסכנות כזאת, אתה כל כך מסכן, אתה כל כך זה, זה ענבה פסולה. גם אצלנו הענבה מתגברת לדבר כזה. באמת ענבה פירושה, הוא יגיד את זה בעוד משפט, הכרת האמת. אמת זה ענווה. סיפור עם הצלף. מה זה? כן, כן, למשל. למשל. הענווה זה המקום האמיתי של הכרת האמת. כשאדם מגיע לענווה פסולה, הוא בעצם מדכא את מישהו, מתוך זה הוא מגיע לגאווה. תראו את זה בפנים. מה? מענווה פסולה, של הגאווה. בדיוק, נכון. תראו, אלא שאפשר ומהפכים אותה שורה שלישית לענווה פסולה, וממנה באים לידי גאווה שהיא תועבת השם. מה? כי בעצם ממי אתה מוריד? אתה לא מאמין בזה. למה אתה מוחק את עצמך? אתה באמת עשית דברים נפלאים, למה אתה אומר שזה לא אתה? אמרתי לכם את הסיפור בגמרא, שכשרבי נפטר, בגמרא בסוטה, בסוף סוטה. מה? כשרבי נפטר, אז חכמים הספידו אותו, ואמרו, שמת רבי בטלה ענווה. לא מישהו, קם רבי יוסף, מה זה מישהו? קם דוד. קם רבי יוסף, מישהו. קם רבי יוסף, ואומר, למה מי שבית רבי בטלה ענווה? אי כהנה, אני פה. למה אתם אומרים שאין ענבים? אני ענב, הנה, אני פה. יש עוד ענבים בעולם. מה התשובה של חז"ל? זה תנאים. אתה צודק? יש ענבה בעולם, אתה פה. כי ענבה אין פירושו להיות סמרטוט. ענבה פירושו להכיר את האמת. ענבה פירושו להגיד, יש לי המון כוחות, אבל המקור הוא אלוקי. הכרת האמת, ענבה פירושו לדעת שיש בי המון כוחות, אני לא סמרטוט, אני מלא כוחות, אני מתאים. זה לא מתחיל ממני, ריבונו של עולם נותן בי כוח. אתה מתאים לפקד על היחידה המיוחדת הזאת? כן. מי זה גאוותן? הוא גאווה. ריבונו של עולם נתן לי כוחות. ואני, היה פה בחור, לא במחזור שלכם, שנה מעליכם, ששאלתי אותו, מה אתה רוצה לעשות בצבא? השאלה שאני שואל את כולם ככה בהתחלה סתם, לדעת מה הכיוון. אומר לי, אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא חנן אותי בשכל, במילים האלה. הקדוש ברוך הוא חנן אותי בשכל. אני מתלבט אם ללכת לרפואה, כי אני יודע שצריכים את זה, וגם אני אוהב את זה, וללכת לקרבי, שגם את זה צריכים, וגם את זה אני אוהב. זה היה כל כך, אני אקרא לזה עדין ומלבב נפש, לשמוע אדם אומר, אני חכם, אבל זה לא, הריבונו של עולם חנן אותי בשכל, זה לא, אני גאון. ריבונו של עולם חנן אותי בשכל, ואני מתלבט איפה אני אשרת, איפה אני אגלה את התפקיד הזה, איפה אני אוציא את התפקיד הזה באומה. ושאדם עומד פה, ריבונו של עולם חנן אותי בכוחות, אני מתלבט אם לשרת בסיירת הזאת, בסיירת הזאת או בגדוד, או בגדודים.
אבל תראו איפה זה מתחיל. ריבונו של עולם חנן אותי בכוחות, ומתלבט איפה נכון להופיע אותם. זה לא ענווה, זה לא גאווה, זה הכרת האמת. ברוך השם, חננו אותי בכוחות. וכל יום אני מודה לריבונו של עולם שחנן אותי בכוחות האלה. ומתוך זה אני מתלבט איפה להופיע אותם. זה הכרת האמת, הכרת מי שאתה. לעומת זאת, אני מתלבט מה הכי מתאים לי, מה הכי פה, רגע, אתה לא עוסק בעצמך. אתה עוסק בכוחות שניתנו לך, ואיך אתה מופיע אותם באומה. ריבונו של עולם חנן אותי ביכולת ללמוד תורה, וחנן אותי גם כוחות מאוד מעשיים, אני מתלבט האם להמשיך בישיבה, או להמשיך לצבא. אדם בשנה ב' פה התלבט בצורה הזאת, בלשון הזה. ריבונו של עולם חנן אותי בהרבה כוחות, אני מתלבט לאן ללכת, מה יותר נכון. זו חשיבה עמוקה, זו חשיבה אמיתית, מאוד בריאה. כן. וסתם, בעולם שלנו אנחנו רגילים שלפני שאנחנו נכנסים למקום של להתחייב למשהו מסוים, תמיד יש איזו הכנה מקדימה. אני אגיד לך, אתה מפגש לפני, אתה מכין את עצמך, אתה עושה ודאי, השאלה היא איפה בתפילה אנחנו, לפני התפילה, לא בזמן טכנית, אלא לפני שאנחנו מגיעים למצב הזה שבו אנחנו נכנסים, ניכנס למקום הזה, זה מין משימה כזאת שאתה לוקח לעצמך. בדיוק אותו דבר, איך אתה מתחייב לחתונה? נפגשים. הולכים במבה ביחד, הולכים לראות סרט, לא יודע מה אתם עושים היום, הולכים לראות סרט. היום יש בכל בטלוויזיה, לא יודע. הולכים לראות סרט, אתה לוקח אותה לשייט בירקון, לא יודע מה, לא יודע מה זה. לא יודע מה, זה סתם, זה ביטוי כזה שפעם נראה לי היו עושים, זה מה שהיו הולכים לפני 50 שנה, נכון? הולכים לשייט בירקון, בכינרת, לא יודע מה, אתם עושים טיול, לא יודע מה, נכון? ואז אתה מגיע להתחייבות. כלומר, אתה גדל, מכיר אותה יותר. ומגיע להתחייבות, נכון? גם בעם ישראל זה ככה, גם אצלך זה ככה. למי אתה מתחייב? אל תשכח, לעצמך. אז דבר ראשון, עד גיל 3, אתה צריך קודם כל להכיר מי אתה. ואתה מתמלא באהבה ואמונה. עד גיל 3, הדבר היחידי שהילד צריך להיות מלא באהבה ואמונה. אהבה בעצמו ואמונה בעצמו. אין אלוהים. אני לא מדבר עם הילדו שלי על אלוהים. אין, תאהבי את עצמך ותאמיני בעצמך, כי זה האלוקי שבך, אבל תאהבי את עצמך ותאמיני בעצמך. מגיל 3 עד גיל 6 זה גיל חינוך, עוד אין מצוות. מדברים על מידות, על אברהם אבינו, על חסד, על נתינה. אני לא מרשה להם לברך. הם מתעקשות, אז אני טוב, נו תברכי, משהו מה שאת יודעת. אני לא מלמד ברכות את הבנות שלי, אני לא מלמד כלום. למה? כי את עוד קטנה. פה את שיחה עכשיו, תראי מה אנחנו עושים. תתמי לי חסד, תתני אוכל לחיילים, תאספי כסף לעניים, כל מיני מעשים טובים, למה? לעבוד על המידות. מגיל 6, תראה כבר כמה 6 שנים כבר עברו, כדי שהדייטים שלך לא יהיו 6 שנים. מגיל 6... עד עכשיו לא נפגשנו בעצם בתפילה. מה, עוד לא דיברתי על תפילה. יש דברים עוד בסיסיים לפני כן. מגיל 6 עד גיל 12, נתחיל לדבר איתך על מה זה קשר עם ריבונו של עולם. קצת פה תפילה, קצת שם תפילה, תפילה יותר נעימה, כדי להכיר יותר. כי התפילה הוא פרט, התפילה היא דבקות בריבונו של עולם. וזה מתחיל מגיל אפס. מאהבה ואמונה, מחינוך, ועכשיו מתחיל מלאט לאט מצוות. בגיל 12-13, הגיע הזמן להתחייב. אבל מה הבעיה? שעד גיל 12 לא עשינו טוב. בגיל 12-13 זה מתחיל יותר, אבל עכשיו מתחיל להתחיל יותר קשה. גם מגיל 13 עוד לא קורה כלום. כי מגיל 13, כידוע, ריבונו של עולם לא מעניש. אתם יודעים, ממתי עונשים? 20. שימו לתלמיד תפיצות של 6-7. כי בעולם הקבלה כל 6-7 שנים מתחלפת הנשמה. קומה אחרת, לא משנה, צריך להבין את זה. גיל 6-7, גיל 13-12, גיל 20. עד גיל 20, בית דין לא עונשים אדם. לא עונשים. מגיל 20, טוב, הלכה את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. מה לעשות? אני בגיל 18 גיליתי את אלוהים. טוב, אתה צודק. אז תנסה לעשות את זה טיפה יותר. מראה, ואם לא, אז תלך בכספים שלך. אבל ככה בנויה השיטה בעם ישראל. אתה שואל מה עושים היום כשהתחלתי בגיל 18. לכן שים לב שעיקר הלימוד במכינה הוא לא הלכה. למה אין פה הרבה שיעורי הלכה? לא, כי אתה מתקן את השורש. כי אתה רוצה להתחיל מהשורש. ומה השיעורים פה? מידות עבודת הנפש, מידות עבודת הנפש, קצת אמונה, מידות עבודת הנפש. למה? כדי לתקן את השורש. שנה ב', ת,
תראו, זה כבר מתחיל יותר לגעת בעוד פרטים. קצת יותר הלכה, קצת יותר בניין אמיתי יותר. למה? כי לא בנינו את היסודות, נכון? כי היסודות של התפילה, של האמונה, של אהבת השם, של הדבקות, לא היו ישרים, לא היו מסודרים. עכשיו אתה צריך להתחיל את הכל, באיחור. בסדר, אל תדאג, אבל בגיל 18 גם לא צריך 3 שנים לכל דבר. כי אם האדם הוא רציני, אז בסוף הוא כן קנה משהו עד גיל 3. הוא כן קנה משהו עד גיל 6. אולי לא את הכל, אבל הוא כן קנה משהו. ולכן אתה טיפה, נקרא לזה, הספינה התקדמה. היא הייתה צריכה להתקדם לפה, אז היא התקדמה לפה. טוב, אבל התיקון הוא לא לעשות את כל זה. התיקון הוא כזה. אתה מבין מה אני מתכוון? לכן גדלת בבית טוב. לא, אני מדבר אליך, אני מתכוון לכולם. גדלת בבית טוב. הורים אוהבים, הורים שמחים. אז לא הכל היה בדיוק אותו דבר, כמו שרצית, או כמו שצריך. אני לא יודע, אני לא שופט אף הורך, חס וחלילה כמובן. אבל בסוף הם עשו הרבה דברים מעולים, מעולים. אז הם לא היו ב-100%, הם היו ב-60, 70, 90, 30, זה לא משנה. אבל גם 30% התקדמת. כלומר, אתה לא בגיל 0, מתחיל מגיל 0. מה שאתה צריך לעשות את התיקונים, טק, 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 ולהמשיך. הרב, זה אשמתי אשמה 10 שנה? אין אשמה, אין אשמה. תסביר את המילה אשמה, את מי לתלות בכיכר העיר? מהי נפקא מינה, כמו שאומרים? אתה שואל אחרי זה, אחרת. מי יכול לתקן את ה-18 שנה? לכן אמרתי, זה לא משנה מי אשם. את מי לתלות בכיכר העיר ולהגיד, הוא אשם, הוא אשם, הוא אשם, הוא אשם? אני. אני אשם ב-18 שנה הקודמים שלך. שמישהו ייקח את זה על הכתפיים שלו, בטח לא ההורים דרך אגב. כי גם ההורים גדלים כל רגע. מה אתה חושב, שלא תעשה טעויות בחינוך? בלי סוף. מה, אנחנו לא בני אדם? אמרתי לכם פה שאתה טועה 5 פעמים ביום. אתה טועה 5 פעמים גם בחינוך ילדים. אתה מוציא כעס שלא נכון. אתה מגיב לא נכון. אחת חוזרת עם ציור מבית ספר ואתה אומר לה איזה יופי, ואחרי זה גיליתי שטעיתי, הייתי צריך לעשות אחרת. כי היא באמת לא שמחה בציור, ושאתה אומר לה איזה יופי, זה גורם לניגודי, ואתה צריך לחוש יותר. ואחת מספרת לי, איזה חוויה לא טובה שהייתה לבית ספר, אמרתי לה, אוי, נשמע לי מאוד מאוד לא טוב, היא מתחילה לבכות, אתה קלה עוד יותר חמורה, הייתי צריך לשאול אחרת. לא, אתה כל היום טועה, ומתקן. אם אתה בתהליך של לימוד, אם אתה לא בתהליך של לימוד, אתה מתקן, מקלקל וממשיך קלקל, מוסיף חטא על פשע כל הזמן. בסדר? טוב, אז רק בוא נגמור את הפסקה. והענווה היא מידת, ומה זה מענווה? היא מידת ההכנעה לפני האלוקים. וביתר הגדרה קראת האמת. כאשר מכירים את האמת המוחלטת, ממילא ההתבטלות הברורה לפני אלוקים אמת, שאין עוד מלבדו ואין במה להתפאר מצד עצמנו בלי להודות והלל. בוא נגיד על זה מילה אחת. עוד רגע תראו את זה לעומק בפסקאות הבאות. מה זה להיות חירותי? דיברנו פה להיות חירותי. אבל האדם החירותי הזה, תגידו לי, הוא לא מושפע? האדם החירותי שראה טלוויזיה, הוא לא מושפע? האדם החירותי שגדל בשכונת פשע, הוא לא מושפע? האדם החירותי שגדל בסביבת אנשים עשירים, הוא לא מושפע? האדם החירותי שגדל בין בנות, הוא לא מושפע? האדם החירותי שגדל בין כלבים, בין חתולים? הקיצור, יכול להיות אדם חירותי? אין אדם חירותי, נכון? כלומר, אני אגיד את זה מילים שהרב חרל"פ אומר בעוד 2 שורות, שלא נלמד אותם היום. תמיד האדם משועבד למשהו. שאלה אם משועבד לדמיון אינטרנט טלוויזיה, או שהוא משועבד לתובנות, או שהוא משועבד לחוכמות, או שהוא משועבד לרצונות, או שהוא משועבד לאבבים, או שהוא משועבד לאיזה רע, אבל תמיד הוא משועבד למישהו, לא? יכול להיות שאדם לא משועבד למשהו. הלוא בנפש אתה מקבל ידיעות מגיל 0, לא? אז תלוי מי פמפם לך ידיעות. פמפמו לך ידיעות, אנשים טובים, אתה משועבד לדברים טובים. תגידו לי עכשיו, גם אדם שעושה חסד, יש לו משועבד לעשות חסד, כי מגיל 0 הוא לומד לעשות חסד. כשאתה יוצר בעצמך? יוצר על פי מה? על פי מה שראית? אבל אתה מחדש, מה? את מה? אבל לפי מה אתה מחדש? ראית משהו? אז מה, צריך לשבור את זה כדי להגיד שזה לא נכון? לא, כלומר, כי תמיד אתה משועבד, ולפי מה אתה שובר? כי לפי הדבר הבא שאתה משועבד אליו. חידושים שלך, מה? מה? אז מתי זה נהיה ממך, כי אתה... זה מה שאני רוצה להציף כשאלה. כלומר, אדם תמיד משועבד. מתי אדם עוסק להיות משועבד? לא נלמד את זה עכשיו. משועבד לעצמו. אבל מה זה עצמו? תמיד. נגיד, אני אומר את זה במשפט, לא נספיק. האדם תמיד משועבד. אבל ולפי מה הוא קובע? ולפי מה הוא רוצה? מה הייעוד שלו? אתה רוצה להיות סוחר סמים? אבל אם היית גודל באבא שבית שאבא סוחר סמים, היית רוצה להיות סוחר סמים, כי היית רואה כמה גלגלים כסף. אז מה, הרצונות שלך הם חופשיים? מה? הרצונות שלך הם חופשיים? תקשיבו טוב, האדם, הרב חרל"פ כותב את זה ככה,
תסתכלו שתי פסקאות למטה, שתי שורות. כי טיבו של האדם שמוכרח להשתעבד לתוכן כלשהו. טיבו של אדם שהוא חייב להשתעבד. אבל מה? וההשתעבדות למוחלט, לאינסוף, זה החירות. כלומר, אתה תמיד משועבד. אבל השאלה היא למה אתה משועבד. אתה משועבד למשהו קטן, אתה קטן. אתה משועבד למשהו יותר גדול, אתה יותר גדול. אתה משועבד למשהו אינסופי, אתה אינסופי. כלומר, ככל שאתה יותר משתעבד לאינסוף, אז אתה מתחיל, אתה לא יכול להיות משועבד. כי פה כולנו כל רגע משועבדים. השאלה היא למה אתה משועבד? לאדם קטן, לאדם יותר גדול, לאדם עוד יותר... לא, אם אני עבד של עבד, אז אני אדם קטן. אם אני עבד של שר, אני אדם גדול. אם אני עבד של המלך, הוא, אני חד גדול. אם אני עבד של ממלכה, אני דבר הרבה יותר... אם אני עבד של האינסוף, אני אינסופי. זה עמוק? אני צריך להתעסק בזה שבוע הבא. צהריים טובים.